הייתה שבת מעל הטבע. קיבלנו הרבה הרבה כוחות מהדמויות שפה, ועם זה אנחנו ממשיכים הלאה בשליחות שלנו. אני חושב שהרבנים יוצאים פה עם אמונה גדולה בעצמם, בעם, בקהילות שלהם, וביכולת של העם הזה לצמוח הרבה יותר ממה שהוא צמח עד עכשיו. אני חושב שהנקודה הכי משמעותית זה איך הדעת לחייך כל הזמן ולגרום לאנשים לנוע קדימה. עצמות אדירות, מפגש עם גדולי הרבנים שמובילים את הציבור שלנו, לשמוע רבנים, רבניות, גם דיבוק חברים, גם לשאת את המבט למעלה, גם ליישר אותו קדימה, זה דברים שלא קורים כל יום. מי שברח, מי ראו, רבני טובה. מי שברח, אמותינו, הקדושות והטהורות, שרה, רבקה, רחל ולאה, הוא יברך את כל הרבניות. כל הפעלים שלהם, כל הילדים, כל הנכדים, שיביאו אור, שמחה, אמונה, קדושה, מתיקות, נחת, גאולה, וכן יהי רצון ולומר אמן. תשמע, לראות עוצמות כאלה ואנרגיות כאלה, ושמחה וחיבור של רבנים ורבניות, שעושים עבודה ציבורית זוגית יחד בהשלמה הדדית. זה, תשמע, זה תענוג. וזה ציבור של רבנים ורבניות שהולכים בדרך השם, על פי המסורת, לא מנסים למצוא לא קולות, לא פה ולא שם, ומצליחים לקרב בקהילות שלהם עשרות ומאות אנשים לאהבת השם. אז איך אני לא אתרגש מכזה סיפור? תמיד אתה מרגיש לבד, כל רב ורבנית באזור שלו, ופתאום עוצמות אדירות ביותר עם חיבור אל הרבנים הוותיקים. מה שקרה כאן באמת קשה לתאר במילים, עם כל החוויה, עם המפגש עם פולארד, עם המפגש אחת עם השנייה, המון מעגלי שיח, יצאנו עם כוחות אדירים לשנה שלמה. This is probably been one of the most exciting, most wonderful, most brotherly meeting I've ever attended. The Achdut was unbelievable, and I'm going to remember this for the rest of my life. I'm just sorry that Esther wasn't here because she would have loved this. הרבה סוגיות. סוגיית השוויון בין מגדרים מאוד העסיקה פה מספר רבנים. נושאים כמו ליברליזם, פמיניזם, ונושאים שונים שקשורים לאיך מחדירים את התורה לעם ישראל במלוא העוצמה. זה אחד הדברים המשמעותיים. איך רבנים מצליחים להתגדל, איך מצליחים לשמור על אחדות ולא על אחידות. בעולם פוסט-מודרני, מה שחסר זה נשמה. הציבור מחפש איזשהו עוגן דרכו להשקיף על השאלות הגדולות. אנחנו חיים בדור שהרבה דברים מתהפכים בו. יש איזשהו ערבול כללי של ערכים. אפשר להזכיר את המשפחה ואת הזהות המגדרית והרבה מאוד עניינים, הפוליטיקה, הרבה מאוד שאלות, ואדם אומר, איך אני אמור להתייחס לשאלות הגדולות הללו בדור הזה? כל רב שמתחיל את דרכו יודע שכשהוא ניגש לשיעור, כשהוא ניגש לחבק כל יהודי, הוא מחבק את ריבונו של עולם. בדור שלנו, בארץ ישראל, אתה אחד ושמך אחד, ומי כעמך ישראל גוי אחד בארץ. הרב ליאור סיפר שכשהוא בא לישיבה, ניצול שואה, בבית המדרש היה פחות ממניין יהודים. אני שמעתי מהרב רוזנטל, שהיה בית דין של חיפה, שבזמן שהוא ואבא עליו השלום למדו בקום המדינה, בכל הארץ כולה היה פחות מ-100 תלמידים. היום, לעין הרע, רק פה לבד היו 300 רבנים, וזה רק חלק קטן מכלל הרבנים שמשרתים בארץ. העץ שהם נטעו עושה פירות. אם אנחנו נמשיך באותו קצב, המשיח בא מהר. חלמנו והחלום הפך למציאות, זה לא חלומות יותר. היום יש לנו, ברוך השם, שדרה איתנה, רחבה, מקריית שמונה בצפון ועד אלעד בדרום. אין מקום שאין בו רב ראוי לקהילה, לשכונה, לעיר. ותפקידנו, לפחות תפקידי לפחות, זה לסייע להם שישפיעו בחיי היומיום על אזרחי ישראל, כל אחד במושב, בקיבוץ, בשכונה, בבית כנסת, בעיר ובמדינה כמובן.
כולי תקווה שיהיה לנו שר דתות בהקדם שחושב כמונו וקשוב לרבנים שהיו פה היום, היו פה בשבת, ואז נזכה לראות רבנים, רבני ערים ורבנים ראשיים שהתורה וההלכה היא לחם חוקם, ואנחנו חושבים שהלחם והחוק שלהם הוא אותו דבר ולא דברים חדשניים כשאנחנו שומעים חדשות לבקרים.